No! די, זה מה זה? מה פתאום? מה רוצה לו? הייתי תגיד חשוב שהוא בשכונת התקווה. לא, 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 מה זה? לא! לא, הוא לא עשה לך לו! השופט, פרסונה! דתת גיל לוקח את המגפון, מתחיל לזכות לרוץ לשופט, לצעוק עם המגפון, הולך לעמדה של ה... הנה. אביאטו! אביאטו, it's not good! Why you make yellow? ואני שומע אותו עושה את הזה, ואני נזכר בפעמים שהייתי בארצות ערביות, נסעתי לעיראק, לקטר, ואתה בבוקר שומע את המואזין. מכונת כניסה, מכונת כניסה, ספה. בדיוק ככה. ספה, ספה, אל תיאחר. תגיד לי, מה אתה עושה? אבל הוא לא נותן לו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? קח לו את זה. מה אתה עושה? קח לו את זה. לא, אני רציני עכשיו, תביא לי את זה. מה? תן לו את זה. אז כל הזמן שכונה שלך, אני תומצם אחד. עוד צהוב אחד, אין לנו גם שחקנים. אבל מה עושה לה? מה זה? אין גם שחקנים. איפה ראית את זה? באלג'זירה? איפה ראית את זה?